אז אני מאמין במקרה, אתה סומך על ההוא שנמצא שם? אל תסמוך על אף אחד, לך עם הקדוש ברוך הוא. תאמין באמונה שלמה שמי שעוזר עזר ויעזור זה רק אחד. זרוק את השכל שלך. אל תפתח בבני אדם. אתם יודעים מה אמרה יונה לקדוש ברוך הוא? מה אמרה יונה הקדוש ברוך הוא? איך היא חזרה לנוח? והנה עלי זית טרף בפיה. למה הביאה זית? אמרה יונה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מועטים ומרים, ובידך, מרים כמו זית, ולא יהיו בידו של בשר ודם. מי שמקבל מהקדוש ברוך הוא פרנסה, זה שפע. ידך מלאה רחבה עשירה והפתוחה. זה שפע אינסופי. הקדוש ברוך הוא נותן ונותן ונותן ונותן. שפע אינסופי. אבל בני האדם, מתנתם מועטה וחרפתם מרובה. אוף, נתן לך משהו וכל החיים הוא מנגן על זה. לא לידי מתנות בשר ודם, ולא לידי על באדם, אלא לידך מלאה רחבה עשירה והפתוחה. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מזכיר לך שהוא נותן לך. אתה אפילו מרוב שהוא לא מזכיר לך, אתה אפילו בעצמך שוכח שאתה חייב לו. איזה בושות, איזה בושות. אדם שוכח את הקדוש ברוך הוא, תולה תקוות ברופא. תולך. יש לי רופא, צאצאה. מה, אתה מאמין ברופא? אתם יודעים שכתוב בשולחן ערוך? והרבה לצערנו לא יודעים את זה. אומנם זה כתוב על הקזת דם, אבל זה על כל רפואה. לפני שאתה לוקח הקמול, הקמול ראשי תיבות, אין כאן מקום להאריך. כן? אתה לוקח הקמול, לוקח אנטיביוטיקה בר מינן, שלא תצטרך, זה מתאים לפעמים זה של פילים כאלה. אם אתה לא תמות מהמחלה, אל תדאג, הרופא כבר יהרוג אותך. הוא שלח לך כמה טילים, זה טיל כימי. זה כימי, ואתה בולע את זה. זה מי שלקח כדור ונשאר חי, זה פלא. אתה לוקח כדור, אתה יודע מה צריך לעשות? מה מברכים על כדור? לא מברכים כבוד הרב, מברכים על כדור, לא מברכים על כדור. צריך לומר, אומר המשולחן ארוך, לפני שנוטל את התרופה, יהי רצון מלפניך, השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שיהיה עסק זה לי לרפואה של מן השמיים, כי רופא חינם אתה. שמת בפה בלעת, אומר אחרי זה, ברוך רופא חולים. שולחן ארוך מפורש. מי עושה את זה? לא יודעים. הלו, אתה מאמין בכדור? לפני שאתה לוקח הכדור, תראה לה כשמוכן, אני לא מאמין בזה. זה יכול לרפות אותי, הפלסטיק הזה, זה יכול לחנוק אותי, אולי להרוג אותי, לא יודע מה. זה נס! תודה! אני מאמין במקרים? אני מאמין במקרים?